אחרי יממה של לחימה בדרום, הבוקר הכריזו שני הצדדים, הסבב הסתיים. חמאס והג'יהאד האיסלאמי הכריזו על הפסקת אש. בפיקוד הדרום ראו את חמאס מרחיק חוליות ירי מהגבול, ובישראל יצאו בהודעה משותפת גם הדרג המדיני וגם הדרג הביטחוני, כי שקט יענה בשקט. לעמוד כצוק איתן מול חמאס ולתת גב איתן לתושבי עוטף עזה. ואת זה בדיוק אנחנו עושים. בעודנו נותנים ביטחון לתושבי עוטף עזה ובעודנו מקים בחמאס שבעזה, אסור לנו להפיל את הכדור, אסור לנו להוריד את המבט מהמטרה העיקרית, והמטרה העיקרית היא איראן. בלילה זה היה נראה אחרת. אלו תמונות שמפיץ צהל על יעדי התקיפה ברצועה. 25 מטרות טרור נתקפו סמוך לחצות בגל שני של התקפות ברצועה. בזמן הזה, ובעוד ארגוני הטרור מספרים על הבנות להפסקת אש, הבנות שהוכחשו בישראל לחלוטין, החלו לשגר רקטות לעבר עוטף עזה. עד לשעה 5 בבוקר, הירי לא פסק. שני הצדדים רושמים ניצחון ביום קרב בדרום. ישראל ממשיכה להבהיר כי פניה לא לאימות ברצועה. מאחורי הדברים אינטרס לסיים את העבודות על המכשול ולהרחיק את האימות בדרום כמה שיותר. ברצועת עזה מכריזים על ניצחון גדול, גם חיבור מחדש בין חמאס לג'יהאד האיסלאמי, וגם הסיפור המרכזי של הסבב הזה, קביעת לוח הזמנים שלו ועוצמתו. חמאס איבד ביממה האחרונה שורה של אתרים אסטרטגיים, עבורו מדובר במחיר כבד, אולם לצד זה הצליח להחזיר במעט את הכבוד שעבד לו, עם כישלון הבאת ההמונים לעבר הגדר. את העיניים נשואות לשבוע הבא, 6 ביוני, היום שבו חמאס הכריז כי יסיים את מחאת השיבה. האם יצליח הפעם לגייס את ההמונים למחאה עדיין לא ברור. בצהל נערכים לכל תרחיש, ובלי קשר להפסקת האש, אומרים בדרום, על כוננות גבוהה.